ואתחנן אל אדוני בעת ההיא לאמור. ידוע הרמז שמשה רבנו התפלל 515 תפילות כדי להיכנס לארץ ישראל, והגמרא אומרת, אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, וכי לאכול מפריה ולסבוע מטובה אתה צריך? אז אמר לו, לא, אני רוצה בשביל לקיים את המצוות שתלויות בארץ, הייתה חביבה עליו הארץ, בשביל לקיים את המצוות, תרומות ומעשרות, הפרשת חלה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, רב לך, אני מעלה עליך, כאילו קיימת, כאילו קיימת. בואו תשמעו איזה חשבון יפה יש בשאלה והתשובה של משה רבנו עם הקדוש ברוך הוא. רש"י מביא, השם אלוהים, אתה חילות להראות את עבדך, את גודלך ואת ידך החזקה. רש"י מביא, זה המעשה שהיה עם סיחון ועוג, שמשה רבנו ניצח את עוג מלך הבשן. בסוף הפרשה הקודמת, אז משה פחד מעוג, והקדוש ברוך הוא אומר, אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו, אל תפחד. למה משה פחד מעוג? משה זכר, העוג הזה, זה הפליט, שהוא בא ואמר לאברהם שנשבע לוט, והיו לוקחים, ואברהם הלך והציל את לוט, היה קידוש השם גדול, אז על ידי לוט נגרם הצלה של לוט. בפועל, עוג הוא התכוון לרע. הוא התכוון שאברהם ילך למלחמה, ילחם עם המלאכים, יהרג שם, ואז הוא ייקח את שרה. זו הייתה הכוונה של עוג. היה מושחת גדול. אבל בפועל, המעשה שעוג עשה, זה היה מעשה טוב. הוא בא ואומר לאברהם, שמע, ויבוא הפליט ויגיד לאברהם, כי נשבע לו תחיב. אז צריך ללכת ולעשות. אז המעשה טוב, איפה הפגם? במחשבה. הקדוש ברוך הוא אומר למשה, אל תראה אותו, כי בידך נתתי אותו, אל תפחד, אתה, הוא בידיים שלך. אז רואים שאצל הקדוש ברוך הוא, על מה הקדוש ברוך הוא מסתכל? על המעשה או על המחשבה? על המחשבה. כיוון שהמחשבה של עוג לא הייתה טובה, אז אפילו שהמעשה טוב, עזוב אותו. הוא עכשיו יקבל זה והוא ייפול לפני משה. משה אומר לקדוש ברוך הוא, רגע, ריבונו של העולם, אז כשאני נתתי מכה לסלע, אז נכון, המעשה היה לא טוב, אבל הכוונה הייתה לקדש את שמך בעולם. אז משה היה בטוח, אם אתה הולך לפי כוונה, לפי מחשבה, אז מגיע לי להיכנס לארץ. אז תן לי להיכנס. אומר לו הקדוש ברוך הוא, מצוין. מה אתה אומר, שאני מסתכל על מחשבה? טוב, מחשבה טובה, הקדוש ברוך הוא מצרפה למעשה. אני מצרף לך את המחשבה שרצית להיכנס לארץ ישראל, כאילו נכנסת. אז רב לך, אל תוסף דבר על הדבר הזה. אתה מצוין, נכנסת, הכל בסדר. אבל תראו, תראו, בהתחנן, זה גימטריה 515. ידוע שאם משה רבנו היה מתפלל תפילה אחת נוספת, אז משה היה נענה. משה היה נכנס לארץ. הפני יהושע עושה חשבון, גם החתם סופר מביא חשבון אחר, בעל ההפלאה מביא חשבון אחר. כל אחד עושה חשבונות איך משה התפלל 515 תפילות, אבל המעניין שכולם מחשבנים שה-515 תפילות זה עם שלוש תפילות 18. עם התפילות 18 של הבן אדם. תראו, ואת חנן, מה האות הראשונה של ואת חנן? וו. כמה אותיות יש במילה ואת חנן? ואת חנן. שש. שש. שש אותיות. כמה מילים יש בפסוק ואת חנן? ואת חנן, אל השם, בעת ההיא, למור. שש. שלוש פעמים יש פה שש. שש כפול שלוש? 18. אבל ואת חנן אל השם של משה רבנו היה בתפילות 18. והוא התפלל ככה 515 תפילות. אם משה היה מתפלל עוד תפילה, היה נכנס לארץ ישראל. כמה זה עוד תפילה? 516. אנחנו אומרים בשירת הים, נהלת בעוזך אל נווה קודשך. כמה זה גימטריה? אל נווה קודשך. אל 31. נווה? 61. 61 ו-31? 72. קודשך יש שם קוף ושין, זה כבר 400. אז 492 ועוד 24? 516. אל נווה קודשך זה גימטריה 516. אל נווה קודשך, אם משה היה מתפלל 516,
היה מגיע אל נווה קודשך, אל נווה קודשו של הקדוש ברוך הוא, שזה בית המקדש. אבל משה לא התפלל, הקדוש ברוך הוא אמר לו, רב לך, אל תוסף דבר אל הרב בדבר הזה. למה? ידוע שויתעבר השם בי למענכם. הכעס של הקדוש ברוך הוא כביכול שהוא כעס על משה, זה היה לטובת עם ישראל, שאם משה היה נכנס לארץ, אז בית המקדש לא היה חרב, ואז הקדוש ברוך הוא לא היה יכול לשפוך חמתו על העצים ועל האבנים, היה צריך לשפוך השם לשמור על בני אדם. אז הקדוש ברוך הוא אומר למשה, טוב, טוב, תישאר אתה בחוץ, ככה שבית המקדש יוכל ללכת, ולא הכעס ילך על עם ישראל. אבל מכאן רואים כמה אדם צריך לדקדק. לפעמים אדם מתפלל, תתפלל עוד תפילה אחת. לפעמים אדם לא יודע כמה המכסה של התפילות שהוא צריך להתפלל. אם היה מתפלל עוד תפילה אחת, היה נענה. הוא אומר, זה שיחה שלא נענתה. 10 שיחות שלא נענו, וזהו, אין לי כוח להתפלל יותר. אם היית מתפלל עוד תפילה אחת, היית נענה. זה המוסר השכל שאדם צריך ללמוד. תתפלל, וכל תפילה שאתה מתפלל, גם אם אתה רואה שאתה לא נענה, תחשוב, יכול להיות שאם עוד תפילה אחת זה מה שאני צריך. אולי עוד תפילה אחת זה מה שאני צריך. יש באור החיים הקדוש על הפרשה, על הפסוק הראשון, הוא מביא 4 דברים שהמתפלל צריך לדקדק בהם. והוא אומר, זה רמוז בפסוק, והתחנן אל השם בעת ההיא למור. והתחנן, דבר ראשון הוא אומר, תחנונים ידבר רש. כשבן אדם בא להתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, צריך לבוא להתפלל בתחנונים. לבוא תתפלל בתחינה, תתפלל ככה, בעומק הלב. תפילה מעומק מתקבלת. זה דבר ראשון, והתחנן. דבר שני הוא אומר, אל השם. כשאדם מתפלל לפני הקדוש ברוך הוא, לא יבוא ויגיד, רבונו של העולם, אתה יודע איזה צדיק אני? אני כל יום קם ב-6 בבוקר, כל יום מתפלל בנץ, מניח תפילין מהודרות שבמהודרות, אני לומד 5 שעות רצוף, אני קובע עיתים לתורה, אל תבוא לקדוש ברוך הוא ככה, מגיע לי, לא, לא, לא. ניפלנה ביד השם, רבונו של העולם, אתה רחום וחנון, אל ערך אפי, מרבה להיטיב, לא בזכות, בחסד וברחמים, זה אומר האור החיים הקדוש, אל השם. תבוא למידת הרחמים, לא בגלל שמגיע לי, הכל בחסד ורחמים. לי לא מגיע, אבל תן לי. זה דבר שני, אומר האור החיים. דבר שלישי, הוא אומר, בעת ההיא. אדם צריך לחפש מה עת רצון. יש זמנים של עת רצון, שאדם צריך לתפוס אותם, לתפוס את העת רצון, ולהתפלל בזמנים האלה. ואני תפילתי לך השם עת רצון. תפוס עת רצון. מה זה עת רצון? תפילה בציבור זה עת רצון. ערב ראש חודש, זה עת רצון. אחרי חצות, עת רצון. יש זמנים שזה עת רצון. זה בעת ההיא. והדבר האחרון, אומר האור החיים הקדוש, למור. אדם צריך שהתפילה תהיה ברורה. החידה מביא שכשאדם מתפלל על איזה דבר, אז שיכתוב את הדבר הזה, שיהיה לו נוסח קבוע. אם הוא מתפלל כל יום על אותו הדבר, על נושא מסוים, אבל כל יום הוא משנה את הנוסח, כל פעם הוא מתפלל במילים שלו, אבל במילים אחרות, אז אומר החידה, זה בסדר, הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה, אבל יש מסתינים שהם גורמים לעכב את השפע, ואם אתה רוצה לעקוף אותם, אז תתפלל על אותו דבר, אם אתה מתפלל על אותו דבר הרבה זמן, תסדר לעצמך נוסח קבוע, וכל הזמן תתפלל באותו נוסח, ויהיה ברור. זה אומר האור החיים הקדוש למור, שיהיה בצורה ברורה. כמו שהמדרש ידוע, שהיה אדם שהיה הולך בדרך, היה חם, אמר ריבונו של עולם תזמין לי עייר, רצה לרכב, והוא אומר במקום עייר שהוא ירכב עליו, עייר שירכב עליי, ובאמת תרם קרב ואני אענה, בא לשם איזה שר, עם אתון ועייר קטן, אומר לו תראה, עכשיו העייר, האתון שלי המליא את העייר, כך תעשה, תרים אותו, הוא אומר אני ביקשתי חמול, שאני ארכב עליו והוא רוכב עליי עכשיו. אבל זה למור, התפילה צריכה להיות ברורה, כשהתפילה ברורה אז התפילה מתקבלת. יש עוד רמז יפה. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, יעברה נא ויראה את הארץ הטובה, והקדוש ברוך הוא אמר, ויתעבר השם בי למענכם. רמז, זה לא פשט, אבל רמז יפה. הגמרא אומרת, מי שמעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. מאיר, הגמרא אומרת, מי שמעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. הוא מעביר על מידותיו,
מביישים אותו, הוא שותק, מעבירים לו על כל פשעיו. ככה זה החסד שהקדוש ברוך הוא עושה, והגמרא מביאה במסכת ראש השנה על... נכון? הגמרא מביאה בראש השנה מעשה שהיה אמורה אחד שהיה גוסס, היה ככה עומד להיפטר, ובא אמורה אחר, בא לבקר אותו. אמר, תכרינו לא תכריכים, זהו, הבן אדם הזה כבר הולך לעולמו. אחרי זה, חזר בחזרה. חי! אז הוא היה מתבייש, זה שאמר, תכרינו לא תכריכים, היה מתבייש לראות אותו. אמר לו, פגש אותו בהזדמנות, אמר לו, למה אתה מתבייש? באמת, אני כבר הייתי למעלה. אבל למעלה בשמיים אמרו, כיוון שהוא מעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו. תראו, משה אומר, עברנה, אני מעביר, הקדוש ברוך הוא גם ויתעבר השם בי למעלכם. גם הקדוש ברוך הוא מעביר לו. אם אתה מעביר, גם לך יעבירו. אבל צריך להעביר. בא מישהו לרב שטיינמן, היה לו איזה דין תורה. הוא רצה להוסיף איזה מרפסת, והשכן התנגד. אז זה השכן שהתנגד בא לרב שטיינמן. אז הוא אומר לרב שטיינמן, פלוני ככה וככה רוצה לעשות, הוא רוצה להוסיף, זה מפריע לי, לא יודע, השמש לא תגיע אליי, אני לא יראה אותה. אז אומר לו, שטיינמן שאל אותו, וזה, טוב, אומר לו, נכון, אתה צודק. אז הוא אומר לו, שטיינמן, טוב, מצוין, אז אם אני צודק, אז אני אלך לדין תורה. אם הרב אומר שאני צודק, אז אני אלך לדין תורה. אז הוא אומר לו, כן, אבל מה אם לוותר? לוותר זה לא איפה שאתה לא צודק. אם אתה לא צודק, אז זה לא עניין שלי ביטור. אתה לא צודק. לוותר זה איפה שאתה צודק, שם אתה אוויר על מידותיו. היה איזה יהודי אחד בירושלים, קראו לו רבי אברהם ברדקי, הוא היה חולה סוכר. והסתבך לו משהו ברגל, השם ישמור, הוא היה צריך לעבור ניתוח קריטת רגל. יום לפני הניתוח הוא הגיע לזיכרון מוישה, לשתיב לך שם. ומישהו פגש אותו שם, ואני לא יודע איזה חשבון היה להם לפני כן, ואותו בן אדם בייש אותו ברבין. ביזה אותו, שפך את דמיו ברבין. של זה החולה. והוא שתק. למחרת הוא הגיע לניתוח, והרופאים עושים לו בדיקה ואומרים לו, אתה לא צריך ניתוח. הוא חי עד סוף ימיו ככה עם הרגל יותר מ-10 שנים. הוא שפך את דמו בזה שנשפך לו הדם, זהו. בשביל מה צריך לכרות לו רגל? אז מה היה שווה? שישפכו לו את הדם שלו או שיכרתו לו את הרגל? אני שמעתי מיהודי מירושלים שמכיר את המעשה, מכיר את האישה הזאת שהיה לה את הסיפור הזה. הוא סיפר שהיה בירושלים איזו אישה גלמודה. חיה לבד, מבוגרת, ערירית, וביום אחד האישה הזאת איבדה את ההכרה, היה צריך לקחת אותה דחוף לבית חולים. הם מזמינים האמבולנס, מי מלווה? אין לה שום מכר וגואל. אז שכנה אחת התלוותה אליה, אמרה, אני מוכנה, אני הולכת איתה. טוב, התלוותה אליה באמבולנס, הגיעו לבית חולים, האישה הזאת, הגלמודה, הייתה מוזנחת. כמה שנים לא יודעה חיפשה את הבגדים שלה. אז האישה נראית זוועת עולם. כשהגיעו לבית חולים, אז שואלים את האישה המלווה, ומה היא לך? מה את בשבילה? אז היא הבינה ישר. אם אני אגיד שאת סתם, שכנה, זה, הטיפול יהיה בהתאם. אז היא אמרה, זאת אמא שלי. אז שמעו ככה, והיא ידעה שזה מה שהיא. מה? זאת אמא שלך? את לא מתביישת. זה הטיפול שאתם מטפלים באמא שלכם. ככה אתם מזניחים אותה, איזה בגדים, ואיזה מי שברך עשו לה שמה, השם ישמור, והיא שתקה. הייתה איתה כמה שעות, והיא חזרה לבית, והילדים שלה אומרים לה, אמא, אנחנו לא רצינו לספר לך, אבל לא רצינו להטריד אותך, היית בבית חולים. אבל אוטובוס עלה על מוישלה, והוא יצא חי בלי שום שריטה. ומתי זה היה? באותה שעה שעשו לה את מי שברך שמה בבית חולים. אז נו, אז היא שפכו לה את הדם, והילד שלה ניצל בזכות זה. והתעבר השם בי, הקדוש ברוך הוא עובר. עברנה והתעבר. אתה תעבור, השם יעבור גם כן. זה היה נוח. אני קראתי השבוע על הסיטור, שבא מישהו לרב חיים קניבסקי, ואמר לו, שהוא מנהל סמינר. אותו בן אדם שסיפר לרב חיים קניבסקי את הסיפור, הוא מנהל סמינר. הוא אומר לו, יש לו בסמינר שלוש בנות, שלוש מורות, שנשואות כמה שנים. ועדיין לא נפקדו. ערב אחד הוא השתתף באיזה חתונה של בת אחת מהסמינר. והוא בדרך כלל בא לחתונות, ככה הוא סיפר, שהוא מגיע לחתונות, מתעכב כמה דקות והולך. כל חתונה של בת מהסמינר, מה אומר מזל טוב. באותה חתונה
האבא של החתן ביקש מהמנהל הסמינר, בוא שב לידי, שב לידי, אני רוצה, תתעקם עוד קצת בחתונה. אז הוא יתעקם עוד קצת. ותוך כדי שהם יושבים שם, והוא יושב במזרח, פתאום הגיע המשגיח של הישיבה, של המשגיח של הבחורים, של הבחור של החתן, וכל הבחורים באו, ובחורים בלי דרך ארץ היו שם, וכמה, סיננו, דחפו אותו ככה, שיבין, שמע, עשית את זה, עכשיו המשגיח פה, הוא צריך לשבת פה, ודאי, שפכו את דמו. והוא אומר, הוא נשך את השפתיים, ויצא החוצה, כל כך כאב לו, אמר ריבונו של העולם, בזכות השתיקה הזאת, אני לא רוצה זכויות, אבל תפקוד את השלוש מורות האלו, תפקוד אותם בזרע הקודש של קיימא. והוא בא ומספר לרב חיים קניבסקי, שאחרי 9 חודשים, 3 תפקדו. אומר, תראה מה זה אדם שמעביר על מידותיו. זה, לוותר זה לא איפה שאתה לא צודק, זה הרב שטיינמן, זה מה שאמרתי לכם, שהרב שטיינמן אמר. להעביר על מידותיו זה לא איפה שאתה לא צודק, איפה שאתה לא צודק זה לא נקרא להעביר על מידותיו. אתה לא צודק. איפה שאתה כן צודק, איפה שמגיע לך בדין, שם העברנה, שם אתה עביר, שם גם יעבר השם ולשם לעבור, שם הקדוש ברוך הוא גם יוותר. זה אדם נשכח, גם להתחזק בתפילה, גם להתחזק בעניינים של בן אדם לחברו, נזכה בעזרת השם, שיהיה לנו נחמו נחמו עמי בקרוב, אמן ואמן.